בחג פורים צריך להגיע למצב של עד דלא ידע. אז עד עכשיו אמרנו שלא ידע זה אמונה. ויש עוד משהו בעד דלא ידע, שזה גם קשור לבנות. צניעות, מידת הצניעות. בזוהר הקדוש, המדרגה הכי גבוהה שיש בספירות העליונות, זה גם נקרא לא ידע, כמו עד דלא ידע. קוראים לזה רישא דלא ידע. אותו מקום הוא נקרא צניעותא. היות שהוא כל כך גבוה וכל כך נעלם ונסתר, הוא לא מורגש בדרך כלל בנפש, אז הוא המקום הכי צנוע. כתוב שכל הצניעות באה משם, מאותו מקום של האמונה, משם באה הצניעות. כלומר שהאמונה והצניעות זה הולך ביחד. הצניעות זה פשוט שצניעות זה משהו ששייך במיוחד לבנות. כמו שצניעות שייכת במיוחד לבנות, ככה האמונה. מה היחס ביניהם? ובכל מקום יש כאין אור וכלי. הצניעות מתבטאת גם בלבוש, והצניעות בעצמה היא לבוש, מישהו צנוע. הצניעות יותר מכל תכונה אחרת בנפש מלבישה, תכף נסביר מה זה נקרא מלבישה, מלבישה את האמונה. כלומר שמישהו צנוע, יש לו לבוש שהאמונה שלו יכולה להאיר בתוך המציאות. גם בתוך הנפש שלו, בגלל שהאמונה זה כל כך גבוה, שאפילו בנפש של הבן אדם הוא לא יודע כל כך מהאמונה שלו. אבל אם הוא צנוע, הצניעות זה הלבוש, זה נקרא גם כן הכלי שמכיל את האמונה. עכשיו שני הדברים האלה, אמונה וצניעות, זה הולך ביחד. והמקום, כאילו שרוצים להצביע איפה זה בנפש, אז אומרים שזה המקום הכי גבוה שבנפש, העד דלא ידע של הנפש, אבל גם שם יש מעין אור וכלי, והאור זו האמונה הפשוטה, אבל בלי כלי הוא לא יתגלה אף פעם, האור הזה. הוא יישאר נסתר, כמו אסתר מן התורה מן העין. ואנוכי אסתיר פניי ביום ההוא, ככה זה אומרים, זה המקור של אסתר. אסתר היא אמונה, אבל מה שנותן הכוח גם לבטא ולגלות, להאיר את האמונה, זו מידת הצניעות. שהיה יודע לנגן בכל מיני ניגון, שהיה שורש נשמה של כל יהודי ויהודי, הוא ניגן את הניגון שלו. בכוח הניגון להחיות ולהמית. כלומר שתחיית המתים ממש אפשר לעשות עם ניגון. תפס בכוח, בכוח תתפס, ואל תיתן לו לייאוש בך להתאפס. תפס בכוח, בכוח תתפס, ואל תיתן לו לייאוש לך להתאפס. אין טוב אין טוב להיות זקן. מסופר על רבי הלל מפרץ, מגדולי חסידי חב"ד, שהוא עם שיר שכל העולם הזה זה לחפש את הניגון שהלך לאיבוד. פתאום שומעים ניגון, שזה הניגון הזה מצלצל, מהדהד על נימי ציפור הנפש שלי.
אז זה פשוט, זה ממית אותי קודם כל, לפני שזה מחיה אותי. הפתאומיות שפתאום אני שומע מה שכל החיים אני מחפש לשמוע את הדבר הזה. כלומר שזה משתק, זה לרגע אחד. אבל ברגע השני אני כבר קם לתחייה. התיקון זה, יש פה הרבה ברוך השם, הרבה אנשים שיושבים כאן שחייבים לדעת שעיקר תיקון החברה והמדינה זה המוזיקה ששומעים. ושוב צריך להתרגל ולהרגיל את הציבור לשמוע משהו חדש. שיר חדש, מה שנקרא שיר חדש. שיש שיר חדש לחיים. מזמור השיר חדש. אמונה וצניעות, כמה אותיות זה ביחד? מה? יש 11 אותיות. עכשיו, 11 אותיות, יש לזה ציור מיוחד, שהשם שלו שאנחנו נתנו לציור הזה, קוראים לזה מספרי חווה, שזה גם כן שייך לבנות. שחווה היא האישה הראשונה. זאת אמונה צניעות. 3, 2, 1 באמצע, אחר כך 2, 3. נתבונן בציור הזה בקו האלכסוני משמאל למעלה עד ימין למטה. איזה מילה זה עושה? כתוב והצנע לכת עם השם אלוקיך. אז זה דווקא שהוספנו את האמונה לצניעות, קיבלנו בהצנע לכת עם השם אלוקיך. עכשיו, אם משנים את הסדר של האותיות והצנע, איזה עוד מילה אפשר לעשות שזה, איך קוראים לאישה צדיקה? צנועה. אז הקו האמצעי, האלכסון שיורד משמאל לימין, זה צנועה, שזה בדיוק לפי הסדר והצנע לכת. עכשיו, אם יש כזה קו, באיזה צורה יש קו אמצעי שיורד משמאל למעלה עד ימין למטה? א', מה יש באלף? יש קו באמצע משמאל לימין, ויש י' למעלה בצד ימין, ויש י' למטה בצד שמאל. אז בעצם השלוש אותיות למעלה בצד ימין זה כמו היוד. כל הציור הזה אפשר בדמיון לצייר אותו כמו א'. הקו שמחבר את היוד למעלה והיוד למטה הוא צנועה והצנע. מה יש למעלה? היוד למעלה. אמן. אמן זה השורש של האמונה. כמה שווה אמן? מה היה קודם על ראשי תיבות? 91, א' צדיק. אבל כאן המילה הכי חשובה בתורה שזה 91 זה אמן, שזה השורש של האמונה. אז גם פה אנחנו רואים שכל הציור הזה מתחלק לאמן אחד, וכל שאר האותיות זה 7 פעמים אמן. למשל, כל ביחד זה 8 פעמים אמן. אמונה וצניעות. זה הכל אמונה, זה הכל אמן.